היה לנו חופש מושלם, האוכל היה מעולה, החדרים נקיים, הטיולים מדהימים, כל יום מקום אחר. האוכל מטורף. המדריך היה מצחיק. אנחנו מאוד מאוד נהנינו, הילדים בעננים, החופשה הכי כיפית שהייתה לנו. היה לנו נופש מהמם, מערים פה מדהימים, האווירה כפרית מהלפת, והצוות ממש חמוד. האוכל מקסים, המלון בוטיק יפהפה. היה לנו מדהים, זו הייתה חופשה מדהימה, זו פעם שלישית שלנו באיטליה, אבל סוף סוף באנו לפה ובאמת הרגשנו נופש ושילוב של טיול, כי באמת לא היינו צריכים לעשות כלום. האוכל היה בשפע, טעים, אנחנו אנשים של בישולים, היה פה ממש טעמים מיוחדים, טעמים של בית. כולם ממש נהנו, הארוחות היו מקסימות, נתנו לקחת לצהריים, באמת לא דאגנו לזה. כל האוכל שהבאתי איתי מהבית, מהדאגה, חזר, יש לנו מזוודה מפוצצת באוכל, אין לי מושג איך נעשה. אווירה מאוד מאוד כיפית ונעימה בין כולם. חבר'ה מקסימים, והשירות פה משהו משהו, ממש מרגישים שכל דבר שאתה מחפש, רוצה, דואגים לך. הכל תפור, לצורכי כולם, מקטן ועד גדול, ובאמת כולם עם רוסים מעל ועד סף. ממש תודה רבה. וואו, היה לנו מעל המצופה, לא האמנתי שזה הבילוי שיהיה לנו. מדהים, חברתית, שירות מדהים, אנשים מדהימים, הצוות היה ממש מושלם. היה פה כיף, אווירה טובה, יש תפילות מסודרות, הכל. היה ממש כיף, האוכל היה טעים, בלונה פארק היה כיף, בפארק מים, בערי הדולמיטים, ברחבל, המלון, האוכל, כיף, האנשים פה.